מה אתה אומר? כי מזמן לא עשיתי. טוב, זה סרטון. טוב, זה דבר... עכשיו חזרנו לסרטונים האלה. למה? כי אין לנו מה לעשות. הוא בוט. זה נועם הבוט. כדי זה כלום, אוקיי? לא היה פה אף אחד, אתם רואים? זה סתם משהו שהייתי צריך בשביל ההתחלה. אז הבאתי את זה דמות מסתורית. ועכשיו זה כבר לא... עכשיו קוראים לו שלונקה, כולם לכתוב משה בצ'אט, אז... אוף. אוקיי, עוד אחד. יופי. אוקיי, עכשיו אנחנו מנסים לשרוד הכי הרבה. נו, מה אתה... הוא טוטם. אז שלונקי הטוטם תכתבו בצ'אט בעצם. אם אתם יודעים לכתוב בצ'אט. כי... אני היחיד שכותב תגובות בצ'אט, אז... למרות שכתבו רק תגובה אחת ויש לי רק... לא יודע, זה 100 צפיות. אוף. חייב את הכפתור אוף. ויש לנו כבר 25 דמויות על 10 שלנו. כי אנחנו חורשים על משחק הזה... טוב, עוד 3 דקות והסרטון נגמר. רגע. טוב, חזרנו לביגמו. סליימי. אוקיי. רגע. עוד פעם. אוקיי, עכשיו אנחנו באמת קופצים על אין טוטם עכשיו. כל אחד לגזר אחר. אני על הגזר. אני על הגזר הזה. יכול להיות שנשבור את השיא שלנו? לא. אנחנו מנסים לסוג 20 כאלה בשביל... יש לנו סקין חדש, חברים. תהיו מוכנים לקבל את הדבר הכי גרוע ברה. אכפת לכם איזה פרסומת פצפונת קטנטנה? אני לא חושב. טוב. 5 שניות. חזרנו לשחק. טוב. סתם קיבל לי. עכשיו, מי שמת, יפסל. X. 1 point for me. 2 points for me. I need more points. אוי שיט. זה גרוע. Easy win for him. אוקיי. יאללה, חוזרים לשגרה. נמאס לי מה-1v1, אז אחר כך אני אחליף את זה גרסה רגילה. הפעם אני מנצח. זה לא אחד רגילה. זה גרסה של ה-1v1. הצלחתי יאללה. ניצחתי. טוב יאללה, עכשיו עושים 1v1. לא, זה עכשיו ביחד. לא עשיתי טוב. אנחנו 2 ויסטה, העולם הנוראי הזה. ניסיתי לברוח מהכדור הזה, והכדור הזה עשה לי בומרנג. מר משה החליט שהוא אוהב לקפוץ, אז תקראו לו משה עכשיו, ואל תגידו כלום בצ'אט, אוקיי? אל תגידו כלום בצ'אט, לא חוב. אוקיי. זהו, נגמר הסרטון, תודה שצפיתם, ביי, תודה.